שלום חברים, היום אנחנו נמצאים בשמיני לרביעי 2018. היום היה דיון בנושא חלופת מעצר ללורי. לורי כאמור עצורה מ-27 לשני 2017. אנחנו מדברים על בסביבות 13 חודשים, קצת יותר, 400 ימים. 400 ימים במעצר, המשפט טרם החל. אפשר לומר שלורי ראתה מקצת מחומר הראיות, ממש מעט. למעשה, בנסיבות האלה אפשר לומר שכל הדיונים שמתקיימים כבר מעטה ואילך, דיוני המעצרים, דיונים במשפט העיקרי, אפשר לומר שזה כבר תעודת עניות, תעודת עניות למערכת המשפט. לצערי גם תעודת עניות למדינת ישראל. בחורה עצורה, אישה, עצורה 400 ימים במעצר, המשפט טרם החל, עילת המעצר זה פרסומים ברשת האינטרנט, גם זה נראה דבר מטופש לכשעצמו. כל הגדרות המסוכנות שמדברים עליהן, פשוט קשה להבין על איזה מסוכנות מדברים, אין פה שום עניין של אלימות פיזית במישרין או במעקיפין, זה פשוט פרסומים באינטרנט, פרסומים לכאורה שהיא עשתה. יחד איתה כמובן עצורים במעצרי בית מוטי לייבל וצבי זר. 400 ימים במעצר, לורי פשוט עצורה בכלא, אז זה הרבה יותר חמור מה שנקרא. 400 ימים במעצר, המשפט טרם החל, כתב האישום משתנה מעת לעת, הוא גם כן לא סופי, חומר הראיות גם כן לא סופי, מדי פעם מוסיפים. היום מתברר שחומר הראיות הוא כנראה מנופח, יש הרבה חומרים שלא צריכים להיות שם, כל מיני דברים אישיים, מחיים האישיים של כל מיני אנשים שנעצרו בפרשה, או חלק מהנאשמים, לדוגמה כל מיני תמונות של מסמכים רפואיים, של בית חולים, שהיה אדם כזה או אחר שנעצר, שלא קשורים לפרשה, כל מיני סרטוני וידאו אישיים של אדם כזה או אחר, תלושי מזכורת, דברים שממש לא קשורים לפרשה, נמצאים בתוך חומר ראיות, גלויים לעיני כל ההגנה, כל הפרקליטות. ואפשר לומר שמעתה ואילך, ככל שנסתכל על התיק הזה, זה פשוט תיק אפשר לומר שנובע מה שנקרא משנאת חינם. האינטרסים שעומדים מאחורי בנייה של כזה תיק מנופח של 130 אישומים, מעצר של 400 ימים בלי שהמשפט התחיל בכלל, זה נראה לי יותר אינטרסים כלכליים של הפרקליטות, זה איזשהו איגוד, איגוד של פרקליטים שרוצה להתנפח, רוצה לייצר מקומות עבודה, כל אחד רוצה להציג שהוא עושה תיק של טרור רשתי, משהו חדש, משהו שלא היה עד היום, עבירות סייבר חמורות מאוד שלא היו עד היום, בזמן שאנחנו לא ראינו שום אדם שנפגע. אני מניח שבמהלך המשפט העיקרי עלו אנשים, יבואו אנשים עם טוקסידו וחליפות מודרות, עם מכוניות מפוארות, יגיעו להעיד שהם נפגעו קשה מהתיק הזה, מהפרסומים, אבל זה לא נכון, אף אדם לא נפגע, אף אחד החיים שלו האישיים לא נפגעו. מי שנפגע בסופו של דבר זה אלה שעצרו אותם, הנאשמים, או את האידיאולוגיה שהם מייצגים, זאת אומרת, הם מייצגים בדרך כלל פרסומים לכאורה שלורי עסקה בהם, העבודה העיתונאית שלה הייתה בעיקר על נושא של נפגעי רווחה. אנחנו גם כן מכירים את הסיפור של לורי, סיפור קשה, והמערכת פשוט החליטה, יש כנראה כל מיני גורמים שהחליטו להיבנות, לבנות את עצמה מבחינה כלכלית, מבחינת קריירה, על לורי שם טוב, כי באמת המצב שלה קשה, והם תפסו את הקורבן, תפרו איזה תיק גדול ומנופח, וממשיכים לטחון כל הזמן מסוכנות ולא מסוכנות. זה מה שיש לי להגיד על הדיון שהיום אצל איימן, אפשר לומר. אני לא מאשים חס וחלילה את איימן או אדם כזה או אחר, פשוט זאת מערכת שעובדת בצורה עקומה מאוד, מערכת שפוגעת, פוגעת לדעתי במדינה, להתעסק 400 ימים על כל המשתמע מכך, על כל החקירות שקדמו לכך, גם שנתיים עוד קודם. זאת אומרת, כבר מדברים על איזה 3 או 4 שנים שעשרות אנשים עוסקים בזה. זה נראה ממש דבר מפוברק. במדינות אחרות במערב זה לא היה קורה דבר כזה.
זה ממש מתאים למדינות מפגרות, כל המשפט הזה. ואנחנו נמשיך ונעקוב, נראה לאן זה מתקדם. ההחלטה של איימן הייתה שהוא צריך להחליט ב-25 לאפריל אם לשחרר לחלופת מעצר או לא. כמובן שאנחנו נמשיך לרקוד לפי המנגינות האלה. שוב פעם אמרתי, אני לא מאשים את איימן, את השופט איימן, זה פשוט ככה המערכת עובדת. הפרקליטות לדעתי היא זאת שמכתיבה את התנאים, פרקליטות שזה גוף חזק, עם איגוד של פרקליטים שזה גוף עוד יותר חזק, זה ממש מזכיר את איגוד העובדים הסוציאליים, ממש הקבלה, כמו שיש סחר בילדים, אז יש עכשיו סחר בתיקים, תיקים פליליים. אז אנחנו נמשיך ונעקוב ונעדכן אתכם בהמשך. אז תודה רבה לכם.